שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים לדבר על נושא אקטואלי, על וירוס הקורונה בישראל. נלמד קצת אוצר מילים, נבין מה קורה עכשיו בארץ, ואם יהיה לכם שאלות כמובן אז לרשום לי בתגובות. אני מזכיר בכל סרטון יש לנו כתוביות גם באנגלית וגם בעברית, אל תשכחו להפעיל אותן. ואם אני מדבר מהר מדי או לאט מדי, ניתן לשנות את קצב מהירות הדיבור על ידי ההגדרות ביוטיוב. וירוס הקורונה, או בשמו המדעי COVID-19, נמצא בישראל כבר יותר מחצי שנה, וההשפעות שלו הן מאוד מאוד גדולות על החברה הישראלית, על הכלכלה. ועכשיו ישראל היא המדינה הראשונה בעולם שנכנסת לסגר שני. היו הרבה מדינות שבחרו בטקטיקה של סגר, אבל אף מדינה לא הגיעה למצב שעושה סגר שני. לפני כמה חודשים היה בישראל הסגר הראשון, והצליחו מאוד להוריד את התחלואה, והיו מי שחשבו שבכך פתרו את הבעיה, אבל מסתבר שלא, שזה לא זבנג וגמרנו, אלא מאבק ארוך ומתמשך. ועכשיו למעשה אנחנו מגיעים למצב שבחגי תשרי, מה שנקרא בישראל תקופת החגים, האזרחים נמצאים בסגר שני. אמנם הוא פחות מחמיר מהסגר הראשון, אבל עדיין יש המון הגבלות על התקהלות, על מרחק מהבית, על מקומות שסגורים, כמו למשל מסעדות, חדרי כושר, בריכות ועוד. איך הגענו למצב הזה? מספר החולים המאומתים עולה מיום ליום, זאת אומרת שכל יום עוד אנשים שעושים את הבדיקה נמצאים חיובים לנגיף. זה לא אומר בהכרח שלכולם יש סימפטומים, אבל כרגע שיעור הבדיקות החיוביות הוא כ10%. כל מי שבא במגע עם חולה מאומת חייב להיות בבידוד במשך שבועיים. במשך השבועיים האלה, אם הוא חווה תסמינים כמו חום או שיעול, הוא חייב לעשות בדיקה כדי לראות אם יש לו גם את הנגיף. נכון לעכשיו הסגר יימשך 3 שבועות, אבל יכול להיות שיותר, בתקופה מאוד מאוד רגישה מבחינת החברה הישראלית, כי זו תקופה שיש בה המון התקהלויות. התקופה הזאת, כמו שאמרתי בהתחלה, נקראת תקופת החגים, חגי תשרי. בישראל עובדים עם 2 לוחות שנה. יש את הלוח שכולנו מכירים עם החודשים ינואר, פברואר, מרץ, אפריל וכן הלאה. זה משמש אותנו להתנהלות שוטפת, לעבודה, לזמנים. זה בעצם הלוח שאנחנו חיים אותו ביום יום. ומצד שני, יש לנו גם את לוח השנה היהודי, שלוח השנה היהודי קובע מתי יוצאים לנו החגים, והחודש הזה, חודש תשרי, זה החודש הראשון בלוח השנה היהודי, שיש בו את החגים ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות ושמחת תורה. לכל החגים האלה אנחנו קוראים בדרך כלל בישראל תקופת החגים. יש גם ביטוי שתשמעו אותו הרבה אם תגיעו לארץ, זה נדבר אחרי החגים או אחרי החגים. הכוונה שבתקופה הזאת הרבה דברים לא קורים, לא מתפתחים, ולכן יש את המושג הישראלי אחרי החגים. למה זה בעייתי כל כך התקופה הזאת בקורונה? כי בחגים גם הרבה אנשים הולכים לבתי כנסת, זאת אומרת שיש התקהלויות, וגם יש המון אירועים משפחתיים של ארוחות ביחד ושל מפגשים משפחתיים, ולכן יש רצון להפחית את המפגשים המשפחתיים, להפחית את ההתקהלויות בבתי כנסת, ולכן יש את כל ההגבלות. יש ויכוח מאוד גדול בחברה הישראלית, גם בין רופאים וגם בין פוליטיקאים וגם בתקשורת, אם הסגר הזה הוא בכלל נחוץ. יש שטוענים שהמודל הנכון הוא המודל השוודי, זאת אומרת לא ללכת לכיוון של סגר שלא הוכיח את עצמו כעוזר, אלא ללכת לכיוון של הגבלות על התקהלויות, הגנה על אוכלוסיות בסיכון, הכוונה בעיקר על קשישים, על אנשים עם מחלות רקע ועוד כאלה קבוצות ואחרות שבסיכון לקורונה, ולא לסגור את כל המשק. שאלה מרכזית של הקורונה גם היא השאלה הכלכלית.
איך זה משפיע עלינו. אז בואו נראה איזו ידיעה מתוך אתר חדשות שנקרא ynet ונראה מה כתוב שם. יש ביטוי מאוד מעניין שמוזכר בכתבה, שגם יעזור לכם קצת להכיר עוד ביטוי מהתרבות הישראלית. הביטוי פה הוא להיכנס מתחת לאלונקה. אלונקה זה כמו מיטה צבאית או רפואית שבעצם סוחבים עליה מישהו פצוע, והכוונה שמשתמשים בזה להיכנס מתחת לאלונקה זה להשתתף בנטל, במאמץ. זאת אומרת לסחוב ביחד ולא רק שבן אדם אחד יסחוב. אז פה מה שמוזכר בכתבה זה שהמגזר הציבורי ייכנס מתחת לאלונקה וישתתף בקושי הכלכלי. ישראל כיום היא נחשבת למדינה אדומה, זאת אומרת מדינה ששיעור התחלואה בה הוא מאוד גבוה, אבל יש בעולם מה שנקרא מדינות ירוקות. אלו מדינות שמתמודדות בצורה טובה יותר עם הקורונה, ומי שמגיע ממדינות ירוקות לישראל אינו מחויב בבידוד. אממה זה ביטוי לאבל מה, אממה יש רק כמה מדינות שמסכימות לקבל ישראלים, אחת מהמדינות האלה היא יוון, ולכן ישראלים רבים בוחרים להעביר את תקופת הסגר ביוון, בידיעה שאחר כך הם לא יצטרכו בידוד. זה היה כמה דקות על וירוס הקורונה בישראל. אני מקווה שלמדתם קצת אוצר מילים והבנתם מה קורה בישראל. אני אשמח לשמוע מה המצב אצלכם במדינה. האם חזרו לשגרה? האם עדיין יש הגבלות? האם יש גם דיבור על סגר שני? ומה אתם חושבים על כל הנושא? תכתבו לי בתגובות ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.